אתה מדבר על פרעות 7 באוקטובר, כמה אנשים, היום פגשתי ניצול עיכול מפלסים, שכב בעיכול, 80 איש נרצחו בעיכול הזה, ומשמונת הניצולים היחידים, זאת אומרת, הוא היה במקום ש90% נרצחו. וואו. המחבלים עמדו ועברו מרכב לרכב ועשו וידוי הריגה, הוא מסתובב היום כמו כלב נחייה של עיוורים, הוא מסתובב עם כלב הרגעה. ביטוח לאומי מממן את זה. וואו. כלב שמזהה כשהוא מפריש קורטיזול בגלל לחץ, אז הכלב יודע לגשת אליו ולהביא לו את התרופות שלו, באמת? או סתם להתחכך בו כדי להרגיע אותו. יש מושג של טראומה, אז אבותינו יצאו מהשואה. בעצם כל פסיכולוג מתחילה אומר לך שכולם יצאו טראומטיים, ואנחנו יודעים על כאלה. איך אמר לי, היה יהודי שישב איתי בשולחן, והוא מעולם לא הסכים לדבר איתי שום דבר, ואמרתי לו, דובי, זה לא בסדר, אתה פוגע לי בפרנסה. אתה עברת את זה, אני משווק את זה, תן משהו. כל פעם בחיגוך, הוא היה אדם מאוד מאוד נעים, אבל פעם אחת, אני לא יודע, כזה שדרכתי מדי חזק על היבלת, והוא אמר לי, הוא כזה התפרצות כזאת, איך אתה רוצה שאני אדבר איתך על זה? עברו מאז כמעט 80 שנה, אני לא ישן לילה אחד רצוף. כל לילה הוא התברח מהנאצים. הוא היה ילד בפייטרקו, ונאצי רדף אחריו, והוא קפץ גרם מדרגות שלם ועוד גרם מדרגות שלם, הוא אמר לי, כל לילה אני בורח.